הרי גולן עושת היד וגבה בדממה בוטחת מצבים עצור בבדידות קורנת נם חרמן הסבא וצינה נושבת מפסגה. אנחנו עומדים על יד שלושת הדקלים שנתנו בהתחלת הנקודה בשנים הראשונות, ונתנו פה בסביבה עצים ישראלים מקומיים כמו אלונים וזית, רימון וגם יתר, והבאנו מקבוצת כנרת שלושה דקלים שנתנו פה. הדקלים האלו קיבלתי מבן ציון הישראלי, הייתה לי היכרות איתו, כי איתו יחד נתנו את הכרם הראשונה בעין גב. ואז איכשהו הוא נהתה לתת לנו את השתילים. כמובן שנסענו באוטומסע, לא כל הדרכים היו דרכים, אבל הייתה חגיגה. בוקר אחד אחרי ליל סערה רציני מאוד, באנו לגן, ראינו שדקל אחד שוכב על הרצפה, וזה היה ממש ממש עצוב. וקראנו כמובן לאריק, ואז התחיל סיפור של ניסור וחיתוך, ויש לנו עוד חתיכה ממנו על יד הגן, מהדקל ההוא. גם פה. אריק, מה עושה נויניק שמוצא דקל שבא מכנרת ונשכב לארץ, מה עושים? בוכים? טוב, אני את ההיסטוריה של הדקלים האלה שומע בפעם הראשונה, וזה מאוד משמח אותי, כי בעצם אני מאזור הכנרת במקור, וכמובן שהמקום הזה של עצי ארץ ישראל מאוד חשוב לי, ואני ממש מעריך את עבודת הגננים שנעשתה בשנים שעברו. והחלטתי לנטוע חדש במקום ישן, ובאמת יישמתי את זה בצורה של דקלים חדשים שנקראים דקלים קנרים. הם קצת יותר נמוכים, הם יותר עבים בגזע, הם הקפוטה שלהם יותר ארוכות, יותר ירוק, יותר כהה, ונקווה שהם יהיו לעוד דור ואולי יותר. רציתי רק להוסיף על הדקל, מי שיודע, זה אחד העצים שיש לו הכי הרבה שימושים לבדואי במדבר ובכלל בעולם. מהפירות שלו מפיקים שמנים, הם משמשים כמובן למאכל, מהכפות שלו הם משתמשים לסכך לבניית המגורים שלהם, מהגזעים משתמשים לבניית העמודים של הבית, מחצלאות, סלים, ועוד הרבה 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 שימושים יש לדקל. עץ מאוד חשוב לאדם בשימוש. יש פה עצים מאוד מעניינים, שציינו כבר את הדקלים, יש פה את האלונים שהם מאריכי ימים, עד 500 שנים ו-600 שנים כבר יש לנו בארץ עצים. יש לנו פה את אלון השם, לכיוון החדר אנרגיה של החשמליה, שמהקליפה שלו מפיקים את השם שאנחנו מכירים כולם. את הפקקים האלה? את הפקקים, את פקקי השם שבשימוש רב. יש לנו פה מייש, שזה עץ מאוד מעניין, פה מאחורי גן רימון. כמובן את הרימונים, את הדולב. הדולב הנפלא הזה שמאחורי גן דולב, או בצד המזרחי של גן דולב, שהוא מאוד דומיננטי ומשרה אווירה על כל השטח, ובל נעקור נטוע בעניין הזה. שם על חוף הים יש דקל שפל צמרת, סטור שיער הדקל כתינוק שובל, שגלש למטה